השיעור היום, אנחנו בשיעור שלנו ראינו את זה קצת, כפי שלמדנו את הגמרא, השאלה של שירות צבאי ולימוד תורה. מה אומר לנו אורן? מה יותר חשוב? ללמוד תורה או לשרת בצבא? ביחד. ביחד. שילוב. שילוב. זה ילד צדיק אתה. תגיד לי אורן, הלאה. תגיד לי את המחלה. ואדם, לא יש שילובים, אדם שבאמת לומד תורה ברצינות, באמת, באמת יום ובלילה, כמו שצריך. גם הוא צריך ללכת לצבא או הוא צריך לפתור אותו? אם הוא לומד באמת כל העם, לא. לא, צריך, נכון. אתה מסכים איתו, איך קוראים לך? רפאל. אפילו מגיע צריך. אה? צריך צריך. אה, זה לא משנה, זה לא משנה. הוא לא מסכים איתך. איך קוראים לך? רפאל. רפאל מה? סבג. רפאל סבג. איפה אתה מיוחד? משהו כזה? לא, מירושלים. מה אתה אומר? אין אדם, מי שבאמת מסוגל כל היום, נגיד הרב עובדיה עושה את הדוגמה. אם הוא היה עושה צבא... היה חבל. אני חושב. זה לא אותו דבר נראה לי. אז יש לנו חלוט, זה לא כמו שזה היום ככה, יש הרבה פחות שמסוגלים לזה. אבל זה באמת משהו שקשה להעריך אותו, אז זה נושא מסובך. זה מסובך. בקיצור, אנחנו קודם כל צריכים באמת לעמוד על חשיבות מצוות לימוד התורה. זה בכלל לא פשוט להבין. והחשיבות הגדולה שיש חרדים שמתנגדים לשירות הצבאי בשביל לימוד תורה, על פי שאני מסכים עקרונית עם אורן ועם רפאל, על פי שאני לא מסכים גם ביניהם, אבל עקרונית מסכים איתם, שוודאי שירות צבאי זה חשוב. ולמה יש פה איזשהו בלבול? הבלבול מקורו בציבור הגדול במדינת ישראל, שבכלל לא מבינים מה החשיבות של לימוד תורה. זאת אומרת, יש אנשים שבכלל לא מבינים מה הווה אמינא שמי שלומד תורה הרבה לא ישרת בצבא. ולמה לא מבינים? כי לא מבינים את חשיבות מצוות לימוד התורה. ולימוד התורה צריך להבין את חשיבותה של מצווה זו, שמעבר לכל דבר אחר. קודם כל יש לנו משנה שאנחנו אומרים כל בוקר. ותלמוד תורה... כנגד כולם. אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה, הביקורים ברעיון, גדולות חסדים, ותלמוד תורה. אלו דברים שאדם אוכל פה יותר מלמה זה, וכאן קיין המבא, ואלו הן, כיבוד אבא הן, גדולות חסדים, והשכם בית המדרש אחרית וערבית, כן, השכם בית המדרש אחרית וערבית, כן, ומה עוד? השכם בית המדרש אחרית וערבית, ובא שלום בן אדם לחברו בן איש לאשתו, ותלמוד תורה, כנגד כולם. זאת אומרת, בעם ישראל לימוד תורה הוא משהו שונה לגמרי מכל שאר הלימודים. תראו, אדם נגיד שלומד ברצינות, הוא לומד מאוד ברצינות. אני אומר לכם, מי שלומד רפואה, הוא לומד עם הדברים שלו כל הזמן, מאוחר בערב, לוקח את המבחנים שלו. אחרי שהוא נהיה רופא, הוא צריך גם להמשיך ללמוד. צריך ללמוד, כדי יודע, יש, כל הזמן יש התפתחות. כמו שבהלכה יש התפתחות. מי שפוסק הלכות, אני חייב תמיד לקרוא מאמרים וכל מיני דברים ופוסקים וכו'. יש פה שאלות חדשות, איך להתמודד איתם. אני לא יודע אם אני לא אקרא מה שחברינו כותבים. זה ודאי, זה כולם. אין הבדל בין זה בין רופא לרב. ההבדל הוא, הגדול הוא, שאם אני הולך ליומיים חופש, עם אשתי נגיד, אני גם ממשיך ללמוד תורה. הרופא, היה יומיים חופש, חופש. זאת אומרת, עם יום שאנחנו מאוד מאוד עסוקים, אבל הוא מאוד מאוד קשה, וכבר אין כוח, אבל לא הספקנו ללמוד, מה נעשה? אפילו עם חצי נרדם, ניקח ספר ללמוד תורה, לקיים את המצווה. אפילו לא יעשה, אני ישן, מחי, לכוח, אני
בסדר? כן? יש הבדל גדול שהלימוד בתורה, אז מה ההבדל? לימוד תורה ללמוד רפואה, מאוד חשוב ללמוד רפואה. זה מקצוע מאוד מאוד מכובד, מאוד יפה. אז מה ההבדל המהותי, הנשמתי שיש בלימוד רפואה ללימוד תורה? משה. יפה, אבל אם אני רופא ממש כמו רופאים טובים, שהכוונה שלהם הם עושים רפואה כי הם רוצים לעזור לעולם. יש באמת רופאים שהמטרה שלהם זה להרוויח כסף. אז בשביל זה הרבה יהודים הולכים היום בהייטק, כי מרוויחים כסף יותר מהר ויותר כסף. ככה, יותר כסף. אבל זה לא כל כך משרת את האנשים. אז אבל אני באמת, אני חושב שצריך להגיד עוד משהו. זה נכון מה שאתה אומר, אבל זה עדיין לא מספיק. להבין את ההבדל בלימוד תורה ורפואה, כי שניהם זה לימודים טובים, שניהם לימודים חשובים. כן? לפי דעתי זה מקצוע וזה דרך חיים. זה משהו שכביכול אתה לומד אותו, שהוא הדבר שנמצא בסופו של דבר במטרה, והתורה זה משהו שדרך חיים זה מפליטי. אז עכשיו אני רוצה, אם אני הבנתי טוב, וללמוד רפואה, וללמוד משהו אחר. ולא ללמוד עוד ועוד. ואתה יכול ללמוד תורה, אם אתה רוצה, אתה עושה ברפואה, אתה עושה במשהו אחר. יפה. אבל יש אנשים שחיים, יש אנשים שחיים כל החיים שלהם רק לרפואה. אז זה לא גם אותו. אין להם זמן. מה זה להם זמן? יש אנשים, יש רופאים, שאין להם זמן לדיוק. שעה, ביום, חצי שעה. יש רופאים שכן, יש להם שווים. תמיד, תמיד. יש כן, אבל יש גם כאלה שלא. יש גם כאלה שלומדים תורה, וכן יש להם זמן לעשות משהו אחר, חוץ מתורה. עכשיו, איך קוראים לך? אליאור. עכשיו, אתם אמרתם פה דברי חוכמה, אבל אני רוצה לחזור לדברים של עמית, ולהסביר אותם קצת יותר כדי לברר את הדברים. תחזור על מה שאמרת. כן, אני עכשיו. לפי מה שהוא אומר, אז מי שלומד תורה, זה לא פותר אותו מצבא. כן, אנחנו עכשיו, אנחנו עברנו, נדבר על הצבא אחר כך, כן? עכשיו אנחנו רוצים להבין את ההבדל בין לימוד תורה ללימוד רפואה. אז אנחנו שנינו מסכימים, כולנו מסכימים, שאדם שלומד רפואה עושה דבר גדול. זה דבר גדול, דבר חשוב. כי זה לא רק לעצמו, זה גם יכול להיות לאחרים, עם הכוונה שלא לאחרים. עכשיו, דניאל אמר לנו משהו חשוב, הבדל אחד חשוב, שאדם לא חייב ללמוד רפואה, הוא יכול ללמוד אדריכלות, הוא יכול להיות ללמוד, אין מקצוע, כל מקצוע שהוא יכול ללמוד. זה אדם שלומד רפואה, הוא חושב על אחרים, זה משהו מיוחד. אבל אין חובה, אין חובה להיות רופא. אבל לימוד תורה, אני חושב שמה דבר נכון, לאליאור. לימוד תורה זה דבר שמחייב כל אדם. גם אדם שהוא רופא, לפעמים יכול להיות שהוא פטור, אנוס, היום אני צריך לעשות 5 ניתוחים וזהו, ואחר כך הוא חייב לישון כדי שהניתוח הבא שעשה הבא יהיה ניתוח של אדם עירני. אין על זה אונס, אבל בעיקרון גם רופא הוא חייב בלימוד תורה. אתה מבין את ההבדל? זה הבדל נכון, מה שאמר לנו דניאל. אבל עמית הסיף לנו עוד משהו. כשאתה לומד רפואה, הלימוד הוא בשביל מה? למה אתה לומד רפואה? לא דווקא מקצוע. כדי שתדע להיות רופא. מה שחשוב זה לא הלימוד עצמו, זה המטרה. זאת אומרת, זה אמצעי כדי להגיע לאיזשהו מטרה. אתה לומד כדי לדעת רפואה. המטרה, ידע של רפואה, הוא באמת מטרה מאוד מעלה. מאוד מאוד יפה. נשמח מאוד מאחד מתלמידים הישיבה שיהיו רופאים. לא כולם בהייטק. שאנשים יהיו במשהו שמשרת את בני אדם. אני חושב שאחד מהמקצועות הכי יפים. מה? אבל גם אפשר הייטק, אבל אין חובה.
אבל אתה לומד, כשאתה לומד, הלימוד הוא לא בעצמו מצווה. מה שחשוב שאחר כך תוכל לטפל. כמו שאמרתי, אדם שרופא, הוא אפילו למד משך 10 שנים, אחר כך הוא נהיה רופא. צריך להמשיך ללמוד. למה? כי יש טכנולוגיות חדשות, אז הוא צריך ללמוד אותה. יש לפעמים מחליטים, לא יודע מה, צריך להחליט, שעד עכשיו חשבו, נגיד, לחץ דם גבוה, ממספר כזה צריך לקחת תרופה. אחר כך הוא מסקנה כבר ממספר יותר קטן. צריך לדעת את זה, צריך להתעניין. אז הוא צריך כל הזמן ללמוד, אבל המטרה של למה הוא צריך ללמוד, הוא צריך ללמוד כדי שיוכל להיות רופא טוב. שיהיה הבדל גדול בלימוד תורה. לימוד תורה, אתה לא לומד דווקא כדי לדעת. אם אתה בוק, כן? אדם שאין לו זיכרון. אני אדם כזה, אין לי זיכרון. תראה כמה קשה לי לזכור את השמות שלכם. אין? כן, בלימוד תורה קשה לי. אני שוכח. עכשיו, אני לומד קצת גמרות, יש מה שאני לומד איתכם, יש מה שאני לומד בשביל הספרים שאני כותב, ויש דברים שאני לומד, נשמע, כן? קצת, אני בבבא קמא בפרק 6, כן? לומד בירושלמי. לא זוכר, לא זוכר. מה לעשות? אין לי זיכרון. אני צריך ללמוד הרבה, כשנתי שיעור, עושה את התוספותים, עושה מיון, לאט לאט זה נכנס משהו. למה אני לומד? זה מצווה. הלימוד בעצמו הוא מצווה, לא רק המטרה. זה הבדל גדול. וזה משהו מאוד קשה למי שלא דתי, שלא נמצא בעולם התורה, להבין. כי אנחנו נמצאים בעולם שעושים דברים בשביל התועלת שלה. אתה עושה משהו בגלל שזה מועיל. וואי, תסגור אחד מהם. אחד מזגן, תעשה אחד, יהיה רק אחד, יהיה ברוך. ברוך אתה, אדוני, היינו מלך העולם, שהכל היה תתברו. עכשיו, לדוגמה, רופא, הוא מגיע לפנסיה, אז הוא מפסיק ללמוד רפואה. אם זה דתי, הוא הולך לבית המדרש, נצטרך ללמוד תורה, ושאתה יכול ללמוד כל הזמן. אתם מבינים את הדיין? כי אתה לומד רפואה בשביל הידע. בשביל הידע שאתה מקבל, שיתרח אותך. אז החידוש הגדול בעם ישראל, זה הלימוד לשמה. אז אתה לומד כדי ללמוד. אין? עצם הלימוד, המעשה הלימוד הוא מצווה. וזה, מה? מה? זה שאלה מאוד מעניינת, אתה שואל. קודם כל, זה שאלה מאוד מערבית. אין? אני זוכר שהייתי בכיתה, עם אני מורה מתמטיקה. בומגרטנר קראו לה. היה פעם הוא לא אהב שאני הייתי חסר בחגים. לא עשיתי, לא הייתי עושה רגשרים, אבל חגים, חגים, שבתות. אז פעם הוא אמר לי, הרופא המורה הזה, שזה נגד החוקה של שוויץ. אז אמרתי לו, החוקה שלנו ותיקה יותר. אבל היה לי, בסדר, זה הייתי, אמרתי, ואני אמרתי לו גם שטות. זה היה, זה מספרים, היו צריכים לעשות חשבונות, לא יודע מה, מקור, איך נפס, סובך, אז אני פעם שאלתי לו, מה זה מועיל כל הדבר הזה? מה זה מועיל? אז מה אני בוצ'קו, כן? מה זה מועיל? הם לא יודעים לעשות את זה, כשאתה הולך על גשע, הגשע ייפול. זה מועיל מאוד. צודק, זה מועיל. מה הייתה השאלה שלי? התועלת. מה השאלה שלך, אריאל? אני לא רוצה לדגוע בך, כן? אבל מה זה מועיל? כאילו כל דבר צריך להיות תועלת. הלימוד תורה, התועלת שלך זה ללמוד. אז אנחנו נוסיף תועלת. זה מקרב אותנו לשם יתברך. זה מביא אותנו לדעת מה הוא טוב ומה הוא רע. זה מביא אותנו לערכים. אבל בעצם הלימוד תורה הוא בעצם דבר שיש לו ערך בפני עצמו. גם משה אמר את הרעיון הזה לפני כן, כשאמר שלומדים זה, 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 זה עוזר. זאת אומרת, לעולם, לדברים. כי יש תועלת. כן. בלימוד תורה יש תועלת. יש תועלת, נכון. כי אם אין תועלת, אז למה לעשות? כן. אתה
לא, לא, אתה צודק, אריאל. זה אתה שצודק ואני שלא צודק. אבל עם כל זה, כן, ההבדל הוא שהלימוד עצמו יש לו ערך גם אם אתה, זה לא מביא אותך לידע, זה לא מביא אותך ליכולת, כן? יש אנשים שלומדים, לומדים הלכה, כן? לומדים הלכה, בסדר. פתאום יש להם שאלה, מה הם עושים? מתקשרים לרב, כן? למה? לא בטוחים. הם לא רבנים, כן? הם לא בטוחים ב-100% במה שהם למדו, כן? אז אין ערך במה שהם למדו, יש ערך. כי ברגע שאתה לומד, הלימוד תורה הוא ערך בפני עצמו, כי הלימוד תורה זה להיות קשור עם דבר השם. אתה קשור עם ריבון העולמים שהגיד לנו את תורתו. לכן, אנשים שהם לא דתיים, או דתי לייט, כן? אז לא, קשה להם להבין את זה. הם לא מבינים את הערך הגדול של לימוד תורה. כי אנחנו חיים בעולם, אני הייתי בבית ספר, כל דבר שלמדתי היה לתועלת. לתועלת שלי, לתועלת שהחברה חושבת שזה מועיל. מועיל שאנשים יודעים מתמטיקה. פעם למדו לטינית, חשבו שזה מועיל לדעת לטינית. אחר כך הגיעו למסקנה שזה לא מועיל כלום ולא צריך יותר. אבל היה פה, יש פה הבנה שאתה לומד. עכשיו בארץ רוצים לחזק את לימודי מדעים על חשבון הלימודים האומניים. למה? כי המדעים זה מועיל למשהו. האומני לא מועיל לכלום. זה לא נכון. אם אנשים לא יודעים על היסטוריית עם ישראל, אז זה נורא, יש לנו רוח. אבל הלימוד של התורה הוא לרוחניות שלנו. וזה דבר שקשה מאוד לתפוס. ולכן העולם החילוני קשה לו להבין. הם לא מבינים. אתה לוקח חילוני ואתה לוקח חרדי, הם לא מדברים באותו שפה. החרדי אומר, החילוני אומר לחרדי, אבל מה זה מועיל מה שאתם עושים? אתם לא מגינים למדינה, אתם לא עובדים, אתם עלוקות, רק לוקחים כסף מהמדינה, אתם לא מועילים לכלום. לא אומרים להם ככה? לא שמעתם דברים כאלה? מה זה עוזר? הכל היום מספרים, מה זה מועיל לכם? זה נותן לכם תעודה, משהו, להכשיר איזשהו מקצוע? הוא לא מבין, עכשיו החרדי מדבר לחילוני, כן? מה אתה עושה כל היום? מה זה, את המתמטיקה אתה עושה? כל היום, איפה הרוח, איפה הנשמה, איפה הקרבה לאלוקים? זה פתאום זמן, אתה מבטל את הזמן שלך. אתה עושה כל היום בשטויות. הם נמצאים בשתי עולמות לגמרי שונים. זה נמצא בעולם של הרוח, ולא מבין את ה... וגם חיים בעוני גדול בשביל התורה. זאת אומרת, יש פה מסירות נפש עצומה. יש להם חוכמה, יש להם שכל, הם רוצים, עוד שנתיים רוצים הייטק, וכשנכנסים הם חזקים מאוד. מה? ככה זה שני דברים שאי אפשר להשוות ביניהם בכלל. זה שני דברים שאי אפשר להשוות. אתה צודק, משה. אם תורה זה משהו שהוא רוחני, אז אתה צריך לדעת איך להכניס את התורה ברפואה. זה לא משהו שבא כנגד. יפה מאוד. זה שני דברים שאי אפשר להשוות. רק אני מסביר עכשיו את שתי עולמות. להבין למה יש אי הבנה. אנחנו, הציבור שלנו, ננסים להיות באמצע בשני הדברים, לעשות איזשהו גשר בשני הדברים. הרבה פעמים, לעשות הסבר שלי באמת, כן? זאת אומרת, גם בציבור שלנו, לפעמים, אתה יודע מה, אני שואל, אני בטח שאלתי אתכם, למה אתה רוצה לבוא לישיבה? אז מה התשובה? רוצה להתחזק רוחנית. אני רוצה לא ליפול בצבא. זו תשובה יפה. כן? אני חושב יותר מתלמיד אחד נתן לי תשובה כזאת. כן? למה באת לישיבה? אני רוצה להתחזק. אני רוצה להתחזק. זו תשובה יפה. כן? מעטי מי שאומר, אני בא לישיבה כי אני רוצה ללמוד תורה. זאת אומרת, הלימוד תורה היא איזשהו אמצעי שלא ליפול רוחנית. מבינים שצריך להיות דתי. יפה. אני לא אומר שזה לא יפה, זה מדרגה.
אבל זה לא המדרגה האולטימטיבית. כן? לכן חשוב שיש חרדים שלא חושבים כמונו, כדי לעורר אותנו על גודל עניין מצוות לימוד תורה. להבין שלימוד תורה זה ערך בפני עצמו, להבין שלימוד תורה זה דבר שצריך למסור את נפשו עליו. זה דבר שהוא מעבר לחשבונות. לכן, אם אדם בא לישיבה, נגיד כדי להתחזק, אז נגיד שהוא לומד חצי מהזמן, או 3.5 ימים, הוא מתחזק. 3.5 ימים הוא מתחזק. אין שום ספק, זה חשוב מאוד, יש פה חיזוק. אפילו שעה אחת זה מחזק, אז יומיים זה מחזק עוד יותר. 3 ימים זה, אז עצום מה שזה מחזק. אבל בעצם, זה עדיין לא הבינו שהתורה צריך להיות מרכז החיים. ושזה מרכז החיים, אני אקח את הזמן שלנו הפנוי ללימוד תורה. עכשיו אני רוצה להראות לכם, כן? מה? מי יפתח את העולם? צריך לפתח את העולם! לא, אבל אם זה המטרה. אני מאמין בתור עם דרך ארץ. יש עדיין, יש עדיין. אני מאמין בתור עם דרך ארץ. אני חושב שצריך גם ללמוד תורה וגם לשרת בצבא. אני רוצה גם ללמוד תורה וגם לפרנס. כל זה אני יודע, אני מאמין בזה. אבא שלי פרנס את המשפחה שלו לא מהישיבה. גם סבא שלי. אני עדיין, אני מאמין בתורה עם דרך ארץ. אבל אני רוצה שנבין את גודל מהות לימוד התורה. אתה מבין? שזה, שאתה לא עושה את זה רק בשביל משהו, את העצם הלימוד יש לו את החשיבות שלו. ואנחנו נסתכל ברן שיש. כן. אתה לומד תורה בשביל התורה ולא בשביל עצמך? אתה לומד את התורה עצמך, והתורה צריכים להפך לאחד. אתה מבין? אתה צריך, אתה בתורה צריך להיות אחדים בידיך. כן? אתה בשביל התורה, בשביל עצמך, בשביל עם ישראל, זה הכל אותו דבר. אין כזה דבר. כי את מה? זה לא מציאותי. לא מציאותי שאדם יהיה אחד עם התורה. אתה לא יכול לקיים את כל מה שכתוב בתורה. לחיות אותה, לא לעשות את זה, לא... אתה אומר שבלתי אפשרי לא לעשות חטאים מפעם לפעם? אני מסכים איתך. לא, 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 לא מתכוון לזה. אני מתכוון שבמציאות של היום אתה לא יכול לקיים את כל מה שכתוב בתורה אחד לאחד. יש הרבה מצוות שכתובות בתורה שכמעט בלתי אפשרי לקיים אותה. צריך להיות, לא יודע. איזה מצווה אי אפשר לקיים? תן לי מצווה אחת שאפשר לקיים. לא בא לי בראש, אבל אני יודע שאני לא מקיים את התורה עכשיו אחד לאחד. אני, לא, על זה הוא מדבר. הוא מדבר שעל מצוות שחל עליו, שהוא לא מקיים. אתה מכיר בן אדם שמקיים את כל התרי"ג מצוות אחד לאחד, ומדגדג במצווה קלה כמה. אני רוצה להסביר לך, משה, אתה שואל שאלה מאוד יפה. לא, הוא לא מדבר על זה. הוא מדבר, אם אני הבנתי טוב, משה, משה, אני רוצה על השאלה שלו. הוא לא מדבר פה על מצווה של כהן, או מצווה של בית המקדש, שלא שייך. דבר משה על מצווה שבת ותפילה וכשרות וצניעות והמצוות שיש לנו, המצוות שיש לנו. אז הוא אומר שאין אדם שיכול לקיים כל המצוות שחלות עליו, לא שלא חלות עליו. אין? עכשיו אמרתי לו, תן לי דוגמה, מה אי אפשר לקיים? אין? אז אני רוצה להסביר לך משהו, אפשר לקיים את כולם. אלא שאנחנו נכשלים, אתה נכשל, אני נכשל. כל אחד מאיתנו נכשל. למה? כי אנחנו בני אדם. אנחנו לא מושלמים. זה אני מבין. זה אתה צודק. אבל אין מצווה שבמהות אי אפשר לקיים אותה. תגיד לי מצווה שאי אפשר לקיים אותה. אני צריך לחשוב על זה, אבל אני מתכוון תן לי דוגמה לבן אדם שבאמת קיים את כל המצוות אחת לאחת, ולא... זה לא... לא, אני לא מכיר. בן אדם שמגיע לדרגה כזאת, אז הוא זומת. זה כמו בן אדם ש... למד מה זה, אני חושב שבן אדם, לדוגמה, שאם הוא מסוגל לעזור ביום ל... לא יודע, ל-100 אנשים, משהו כזה, אז שכאילו יגיע למדרגה הכי גבוהה, שהוא ניצא את עצמו לגמרי, אז הוא ימות כאילו. כן.
אז אז אנחנו מנסים להגיע למטרה, שהמטרה פסימי. היא למות. אז לא, חדילה. לא, לא, אז אני רוצה להסביר לך. היום אחרון, מה אין לעובד? כן. מה, זה לא העולם הזה? זה לא העולם הזה, בשישי המוכן. מה הסוף שלנו? זה העולם הבא. כן, אנחנו כולנו מסיימים באותו מקום, כן? עכשיו, אני רוצה להסביר לך משהו מאוד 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 חשוב, משה, כי אני חושב שהשאלה של משה היא מאוד טובה, מאוד חשובה, כן? ואני קודם כל רוצה להגיד לך שאני מודה, שאני לא מדבר על אנשים אחרים, אני לא מכיר אנשים אחרים, שאני נכשל לפעמים בעוונו, שאני יודע שזה אסור, וזהו, לא עמד לי, אני לא הצלחתי. נכון. את החוויה הזאת, אני מכיר אותה בעצמי, ולכן אני מבין מה שאתה אומר. בצד שני, אני יודע טוב מאוד שאם רציתי באמת, יכולתי להתגבר. עכשיו, יש לי בת שמלמדת איך קוראים אחת הבנות שלי, היא כמין רבנית, מדריכה, לא יודע איך קוראים את זה, בישיבה קטן צבאית לבנות. אין? יש כזה דבר. אין? בנות שמתכוננות, כמו שיש מכינה לבנים לצבא, יש אחת או שתי מכינות בארץ, ובנות לפני הצבא. אז שמה, אז היא התקשרה, לפעמים היא מתקשרת אליי לפני שיעור, לבקש, עיצה, משהו. אז פעם הקודמת התקשרה אליי שהיה ויכוח גדול במכינה. לא יודע איך קוראים למכינה הזאת, איך זה נקרא, מכינה לבנות. מה, זה דתי? כן, זה דתי, כן. כן. מעורב? לא, בנות. לא, זה דתי, כן. מה? איך זה קשור? לא, לא, זה דתי, כן. שמה, אחד הרבנים שמה, הוא דיבר, לא תקשיב טוב, על החשיבות בהלכה להקל. להקל, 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 להקל. בכל דבר נמצא את הכולה, כן? מה שקוראים דתי דייט. עכשיו... דתי לפי דתי. מה? דתי לפי דתי, יפה, זה ביטוי יפה, זה לא העיקר. עכשיו, היא התקשרה אליי, זה הפריע לי, היא רצתה לדעת מה אני חושב על זה. אני גם לא מהרבנים המחמירים, קצת לא, בכל מיני שאלות. אבל היא אמרה לי משפט מאוד חשוב, אבל יש הרבה בנות. אמרו לי, אסור לעשות מחולשה אידיאל. זאת אומרת, אם אני נכשלתי באיזשהו אבון, אסור לי להפוך את זה, שזה נורמלי. זה ככה צריך להיות. לא. זה לא ככה צריך להיות. כי באמת, מצוות התורה, אני רוצה להסביר לך, זה מאוד מאוד חשוב מה שאני אומר לכם עכשיו. מצוות התורה, התורה היא ניתנה לנו כבני אדם. התורה לא ניתנה למלאכי השרת. לשמור שבת אפשרי, לשמור כשרות אפשרי, לשמור את הציאות, נראות, מה שהתורה מבקשת, באמת אפשרי. אפשרי, בהחלט אפשרי. לא רק שזה אפשרי, זה אפילו טוב ונעים ונחמד, בחיים יותר טוב. כשאני עושה אבון, אני לא מרגיש יותר טוב. אני לא יותר מאושר. מתי אני מאושר? כשאני עושה רצון השם. אתה מבין? וגם אתה ככה. אני בטוח יום שאתה לומד יפה, אתה יותר מאושר מיום שלא למדת כמו שצריך. אף על פי שעליך קשה ללמוד אותו יום, אבל אם היית לומד, היית מאושר יותר. נכון? נכון או זה לא נכון? זאת אומרת, זה לא שקיום התורה הוא מחיק אותנו מהאושר. קיום התורה מקרב לנו לאושר. כך אני חושב. אני גם חושב דיני הצליעות שיש החכות שיש בין איש לאישה, דיני נידה. זה דברים שכל כך טובים, שכל כך מקרבים את הנשמה של הבעל והאישה, זה הופך את הזוג למשהו אחר לגמרי. רמה אחרת של קרבה. היום שנכנסנו בעולם תועלתי, שווה יותר גירושים. מצוות אבל המשפטות שהן לא בכך נותנות לך איזשהו, איזה דרך חיים.
לדוגמה, סתם לדוגמה, מה שאמרת עכשיו עם העניין של שמירת של השבועיים, נגיד שאסור לך להיות עם אשתך, עצר, אז זה גורם לך להתגעגע וככה לא נמאס לך וזה מקרב. אז אתה שם לב שיש פה איזשהו עניין של דרך היום, אבל סתם דוגמה, יש שילוח שאתה צריך לשלח את האם ולקחת את הגוזלים, איזה מטרה יש בזה? מה, איפה, מה הדרך חיים פה? יש מצוות שהם בתורה? יפה. משה, אתה שואל שאלה יפה. בשביל זה צריך ללמוד. כי כשאתה תלמד את מצווה של שוח הקן, אתה תראה כמה עומק יש במצווה זו. אליאור, בלי זה, לשים את זה בכיס. לעשות תיקון. מה? אה, זה ילד צדיק. פירקת. הלאה. כן. יפה, אז זה... אתה יכול למד, אליון. המצווה של שיעור הקן היא מצווה עם עומק עצום. יש לי ספר בבית, רק על מצוות של שיעור הקן. ואתה רואה במצווה זו רמה בפשט, רמה בסוד, דברים עצומים שיש במצווה זו. עכשיו, בשביל זה צריך ללמוד. כשאתה לא לומד, החוקים, כשרות, שבת, יש קשה להבין. כל זמן שאתה לא מתעמק בהם. בשביל זה אנחנו, זה גם אחד הסיבות שאנחנו לומדים תורה. בסדר? עכשיו, שאנחנו הבנו, אני רציתי פה לקרוא לכם קטע ברן. למה אתה חושב שכל המצוות באמת יש כאילו תועלת אלינו? עוד פעם? מכל המצוות יש לנו תועלת. כן, אבל יש מצוות שבלי קשר, אנשים נגיד פעם בשבוע לא לעבוד, מתאים לאנשים. אז אם כל מצווה רק אם מתאים לנו, אז איפה יש מצוות שאנחנו צריכים כי השם ציווה, וזהו, לא לשאול יותר מדי. ככה השם רוצה. זה מולה, זה מולה, זה כי השם ציווה, אבל לא יש, יש גם מולה. אז עכשיו, ידידי, יקירי, דניאל. יכול להבין, יש לזה מולה. אם זה, אם זה. וואי! אני ננסה לענות לשאלה של דניאל. אנחנו, יש שני שלבים. אנחנו קודם כל עושים את המצוות בגלל שהשם ציווה. זה מדרגה ראשונה. אחר כך אנחנו צריכים ללכת למדרגה שנייה. מדרגה שנייה היא להזדהות עם המצווה. וזה לימוד תורה נותן לנו את האפשרות הזאת. למה לימוד הסוד, לימוד הפנימיות של התורה היא כל כך נהיה חשובה בעולם שלנו? בגלל שבדור שלנו יותר מדורות קודמים הבן אדם מנסה לחפש את התוכן, את הנשמה של הדברים. לכן, אתה צודק, אבל יש רמה שנייה. עכשיו שדיברנו, אני רציתי לקרוא טקסט אחד של רן. רן אחד, אתה לא מכירים אותו את הטקסט הזה. זה בעמוד הראשון, אמר רב גידל, יש גמרא, האומר... כן, בדיוק בשבילך. האומר, אשכים בשני פרק זה, אני אקים בבוקר ואני אלמד מסכת זו, נדר גדול נדר לאלוקי ישראל. דבר גדול הוא עושה. שואלת הגמרא, מה הדבר גדול הוא עושה? הלא מושבע עומד מהר סיני, כל אדם חייב ללמוד תורה. איזה חידוש יש שהוא עושה דבר כזה. ואין שבוע חלל שבוע. אם אתה נשבע שאתה נגיד שאתה לא תאכל בשר השבוע. השבוע חלה, כי מותר לך לאכול בשר, אתה עושה לך מה שמותר. אבל אם אתה נשבע שאתה לא תאכל נבלות, השבוע לא חלה. כי בסיני כל אחד ואחד מאיתנו נשבענו שלא לאכול נבלות ודחיפות. אז הגמרא שואלת, מה החידוש? אומרת הגמרא כמשמע לן, כי בין דברי פטר נפשי בקריאת שמע שחרית וערבית, ישובך ישבוך חייל עליה. באמת לימוד תורה, מטרה קומת קריאת שמע בבוקר ובערב, והוא קריאת איך המצווה. לא צריך ללכת לישיבת איך על אליהו, ודאי לא צריך להיות פה כל השבוע, בתחילת השבוע, עד סוף השבוע. אין הדרישות המשוגעות של הרב בוצ'קו. מספיק, קריאת שמע, שחרית וערבית. מה אתה אומר? מה שכתוב פה, נכון? אדם שעושה יותר, הוודאי עושה יותר, השבוע חלה עליו. זה מה שאומרת הגמרא. מסביר הרן, מה אתה רואה מכאן? שבכלל אין מצווה ללמוד הרבה תורה.
הפוך כל מה שדיברנו. מספיק. יסמר אותו דבר במסכת מנחות, תפקוף. או קופה לב. מסתבר לי, עכשיו נקרא את הרן, מסביר את הדבר. מסתבר לי, תלאו דווקא דבאחי מפתר. זה לא מספיק להיפטר. שהרי חייב כל אדם ללמוד תמיד, יום ולילה כפי כוחו. כל אדם צריך ללמוד כל היום וכל הלילה לפי הכוח שלו. ואמרו ברינן בפרק כמה דקידוש, נתנו רבנן ושיננתם, שיהיה דברי תורה מחודדים בפיך, שאם שלחה אדם דבר שלא תגעים ותאמר לו, אתה צריך לדעת את התורה. בקריאת שמע שחרית וערבית לא סגל לאחי, בקריאת שמע זה בכלל לא מועיל, אתה לא תדע כלום. אלא מכאן נראה לראיה למה שכתבתי בפרק שבועות שתיים בהתחלה. תוכל מידי דעתם מדרשה, אף על פי שהוא מן התורה, כי מדליתם מפורש בקרא בעד ישבוע חלה עליו. כל מה שהוא מן התורה, אבל זה לא מפורש בפסוק. מה שמפורש בפסוק, זה קריאת שמע שחרית וערבית. אבל ודאי שמן התורה חייבים ללמוד כל היום. ואך כן אמי כאמרינן, כי מדיבי פתר נפשי, ממה הדכתיב בקרא בהדיה, אדם יכול לפתור את נפשו ממה שכתוב מפורש בתורה, לנו בשור בחוף קומך, בקרא שמע שחרית וערבית, משום אחי, שחלה שבוע עליה לגמרי וכו'. והיינו דקמה נדר גדול, כלומר לכל דיניו, דבר רשות. זה אומר לנו, מה אומר לנו פה הר"ן? מה שכתוב בגמרא שמספיק קריאת שמע שחרית וערבית, זה המינימום ממה שמפורש בתורה. אבל כל אדם חייב, יש פה מצווה, במהות המצווה, ללמוד. אז כמה ללמוד? אז באמת זה תלוי בבני אדם. אבל המהות הוא שלימוד תורה, זה מישהו השתמש בביטוי הזה, בחיים, משהו הכי משמעותי בחיים של יהודי. עכשיו שאמרנו את כל זה, מצוות לימוד תורה, כמה היא חשובה, ולהבין הדבר הזה, כמה קשה לנו להבין, וקשה אחת כמה וכמה לחילוני להבין, לכן קשה לנו להבין את החרדי, שממש חי את זה בצורה מאוד מושלמת. עם כל זה, עם כל זה, דעתי ענייה, כמו שאמר אורל בהתחלה, שצריכים לעשות את שניהם. ומה זאת אומרת לעשות את שניהם? כי זה שאני לומד תורה, האם זה צריך לפתור אותי ממצוות? האם זה פותר אותי ממצוות? ללמוד תורה. מי שלומד תורה, הוא פטור ממצוות. זה עוד יותר. מי אמר את זה? איך קוראים לך? דניאל. דניאל קפח? דניאל אומר לנו תשובה מאוד יפה. לא רק שזה לא פותר אותנו, זה מחייב אותנו עוד יותר. אתה לומד תורה, בשביל מה אתה לומד תורה אם זה לא לקיים אותה? לכן אי אפשר להבדיל בין לימוד תורה וקיום התורה. אז אם אנחנו מבינים שצהל זה איזשהו ביטול זמן, אז בצדק, לא ללכת לצהל. הם מבינים שזה מצווה, הלימוד תורה, הוא צריך להביא אותי למצווה, ולא להביא אותי לביטול מצווה. וזה מה שכתוב בעמוד השני. אז יש פה ויכוח בגמרא, במסכת קידושין, כבר היה ביטרפון וזה כן, מה? אני רוצה להסביר לך משהו. זה אומר שאני לא מסכים, אני, שאול דוד הקטן, לא מסכים עם הדרך של החרדים. עכשיו, להגיד דת תורה לא נכון, מי אני להגיד דברים כאלה? לא, אני מתכוון שאתה אומר שהם צריכים, כאילו, זה שלומדים תורה זה אמור לעודד את זה שהם צריכים להיכנס לצבא. נכון, זה מה שאני חושב, כן? זה שאני חושב, עדיין לא אומר שאני צודק. אתה מבין? אנחנו מאוד מאוד חשוב לנו, מאוד חשוב לי, שאתם לא תזלזלו בחרדים. מאוד חשוב לי. אפילו שאנחנו לא מסכימים, אנחנו לא מסכימים, מה רציתי לעשות חלק ראשון של השיעור? לנסות להבין באיזה אווירה נמצא חרדי. הוא נמצא במציאות שאתה לומד תורה כל הזמן. חרדי אמיתי, אני לא מדבר בחרדי, חרדי שמסלף. חרדי אמיתי, אדם שבאמת התורה זה חייב. אז
צריך פה להבין, קודם כל, מה המקור לזה, מאיפה בא הקשר הזה לתורה. אני מסביר לך, תראה, יש פה עניין, הר"ן אומר, ללמוד תורה כל היום וכל הלילה, והגיע תבוא יום ובלילה. עכשיו אנחנו באים ומוסיפים, או אם אנחנו מבינים שצבא זה מצווה, אז אנחנו מבינים שתורה לא צריך לפתור אותנו ממצוות. עכשיו אני, כן, דניאל. החרדים, את הצבא. הם לא מסרטים כי הם לא רואים את זה בתור מצווה, או שהם יודעים שזה מצווה חשובה, אבל בגלל שיש שם גורמים שהם פוחדים שיפילו אותם, דווקא בגלל זה הם לא עושים את זה. זו שאלה מאוד טובה. אני חושב ששלוש סיבות למה החרדים לא עושים צבא. סיבה ראשונה, שהם לא לגמרי השלימו עם עצם הרעיון של הקמת המדינה. העולם החרדי התנגד להקמת המדינה מכמה סיבות שקשה לפרט אותן. מה? כן, הם חושבים, אני, זה קשה לי להגן על דברים שאני לא מאמין, איך קוראים לך יוגד, כן? אבל הם טוענים, ככה טוען הרבי מסוטמה, שהשואה הייתה בגלל הציונים. אז אני לא מסכים עם זה. אבל צריך, מה? מה? אתה צודק, אורן, זה לא נכון, כן? אבל הרב יואל טייטלבאום חושב שזה נכון. זה, תקשיב יואל, יוגב, זה סיבה ראשונה. אין השלמה. לא מברכים על מדינת ישראל, אתם אולי התפללתם בשבת בכנסת חרדי? אפילו בתי כנסת ש"סניקים לא עושים את הברכה למדינת ישראל. מה? מה עושים על החיילים אומרים? על החיילים אומרים, בשסניקים כן, בסללתיים לא. הרב, אני חושב שאתם זה שקרה כזה דבר, זה לא תלוי בנו, זה כבר משהו... אני כל כך מסכים איתכם, לא יכול לחלוק עליכם. רק יוגב שאל את השאלה, לא יודע מי שאל. מה? יוגב. דני, מה? מדוע, דניאל? אז זה סיבה אחת, זה אי השלמה. סיבה שנייה, לפי דעתי, הבנה מוטעית על מקומה של מצוות לימוד תורה, מה שאני מסביר עכשיו. סיבה שלישית, סיבה שלישית, מה שאני הולך להסביר עכשיו. אבל הם מבטלים את כל המצוות האחרים? הם לא מבטלים מצוות אחרים, שלא קשור למצוות אחרים. כן. לא, לא, יש. אבל כאמור שיש חשיבות גדולה ללימוד תורה. אז תלמד. עכשיו, סיבה שלישית, הפחד להתקלקל בצבא. אבל זה שלוש סיבות יש בזה. אבל לנו אין את הפחד הזה. מה? אבל לנו אין את הפחד הזה. מה? אני חושב שהתלמידים שלנו מתחזקים בצבא. חוזרים יותר רציניים ממה שיצאו. כן? אם אתה הולך עכשיו בצבא, הסיכוי להתקלקל גדול. ואחרי שתהיה בישיבת החליה או שנה, אז הצבא לחזק כמה דברים. קודם כל, אתה תתמודד, כי המצב בישראל שאנשים מבחינה דתית רובם לא היו צריכים להתמודד. זאת אומרת, אם המשפחה דתית, אז אוטומטית עשית שבת, אכלת כשר, שמת כיפה, היית בגיל 3, שמו לך תלית קטן, לא שאלו אותך. אז אתה נמצא בעולם שלא התמודדת. אני כשהייתי ילד, הייתי בבית ספר גוי. הייתי צריך להסתובב בחוץ עם כיפה, להוציא את הכיפה בזמן השיעור. הייתי צריך להתמודד, וללכת בשבת לבית ספר, למה אתה לא בא, וככה. אתה צריך להתמודד. כשאתה מתמודד, אתה מתעמק במה שאתה. עכשיו, כשאדם הולך לצבא, הוא פתאום צריך להתמודד. למה אתה עושה את זה? לא, זה מאהבה. אני יודע, זה מאהבה. כן, אבל עדיף שלא לעשות את זה. עכשיו, מה עוד?
והדבר השלישי, שבצבא אתה מתחיל ללמוד, במיוחד הם עושים צבא רציני, שהדרישות של הרב בוצ'קו מבחינת הזמנים הן דרישות מינימליות ביותר. אתה מתחיל לחיות איזשהו חיים עם איזשהו משמעת. כשאתה חוזר לישיבה, אתה כבר מבין את הדרישות בצורה הרבה יותר, ואתה נמצא במקום אחר. התרגלת לסוג של משמעת. מה אתה עושה, אבי? זה לא הזמן עכשיו. אבי, אבי, אבי. עכשיו נחזור לשאלה הכי מהותית מבחינתי, שהתורה במהות לא פותרת ממצוות. יהודה, יהודה, לא, יעקב, קוראים לך יעקב? תפסיק לדבר, תקשיב עכשיו, דקה? מסכים? עלי. רגע, לרמב"ם, משה, נגמר, נגיד מילה. בוא, תסתכלו, הוא כבר היה רבי טרפון. וזקנים מסובים בעלייה, בית נצא בלוד. נשאלה שאלה זו בפניהם. תלמוד גדול או מעשה גדול? מה יותר חשוב? ללמוד או לעשות מעשים טובים? נענה רבי טרפון ואמר, רבי טרפון אמר, מעשה גדול. נענה רבי עקיבא ואמר, תלמוד גדול. נענו כולם ואמרו, תלמוד גדול, שהתלמוד מביא לידי מעשה. זה הכל. איזה תלמוד גדול? זה התלמוד שמביא לידי מעשה. זאת אומרת, מבחינתי, אני עכשיו מסכים עם מה שאורל אמר בתחילת השיעור. כן? אז, משה. הלאה. אני חושב שאני צריך לתת קצת מכות כאן, ו... כן. תקשיב, משה. תלמוד גדול שמביא לידי מעשה. זאת אומרת, אי אפשר להפריד בין התלמוד והמעשה. פעם, איך קוראים לך? אביתר, תקשיב יפה. שאלו, זה היה שר במדינת ישראל, שקראו לו, אוי, הבן שלו נהיה שמאלני נוראי, פוליטיקאי גדול. מה? לא, גם אבא שלו היה זה, גם אבא והבן הם לא דתיים, אבל... השם שלו נעלם ממני. עכשיו, שאלו אותו, מה יותר חשוב בשבילכם הדתיים לאומיים? תורה או דרך ארץ? אז הוא אמר, תשובה מאוד יפה, המקף, החיבור ביניהם, זה מה שחשוב. זאת אומרת, אנחנו צריכים, רבותיי, להבין שהתורה הכי חשוב. הצבא, מעשה, הכי חשוב. החשוב באמת לחבר ביניהם. זה מה שפה דרך ארץ קדמה לתורה. מה? כן. זה לא אותו מושג של דרך ארץ. דרך ארץ בדרך ארץ קדמה לתורה לא מדובר על מצוות. דרך ארץ קדמה לתורה זה מדובר על יושר, על התנהגות. אבל אני שמעתי פעם, כאילו, עכשיו בשבוע שעבר לזה, שדרך ארץ מקדמת את התורה. כאילו... יפה, גם זה יפה.